היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום עשיתי לכן את הלוק הזה. זה בעצם גלם יומיומי, כך החלטתי שאני קוראת לזה, וזה לוק שאני יכולה לעשות את כל כולו בפחות מ-10 דקות, אוקיי? נשבעת. זה כאילו מין מראה קצת גרנג'י כזה, קצת מבולגן, אין לו המון חוקיות או כאילו... אני הסברתי כמיטב יכולתי מה עשיתי בשביל עצמי, אבל כל אחד בעצם יכולה לקחת את זה למקום אחר, עם שפתון יותר ניודי, עם עיפרון, לא יודעת מה, בגוון חום אולי, משהו קצת יותר טבעי, או קצת יותר, או אפילו עם צללית. ואפשר להגיע עם כאילו העקרונות של הלוק הזה, ללוק החל ממאוד מאוד מאוד טבעי ומודגש, למאוד מאוד גלם ומנצנץ אם אתן רוצות. אז אם אני אתכן לראות איך עשיתי את הלוק הזה, באיזה מוצרים השתמשתי, ויש שם גם כמה מוצרים חדשים, אז פשוט תמשיכו לצפות. אז אני אתחיל מהפנים. רגע, אני אכבה את המזגן, נראה לי שהוא רועש קצת. עוד שקר פה. יותר טוב, לא יודעת, לי העורכת תדע. אני אשתמש בקונסילר של קטריס, הוא ממש בכמה שימושים האחרונים שלו, ובפודרה של קולורפופ בגוון פר. אני משתמשת בה בעיקר בחורף, כי היא לא מספיק עמידה בשבילי בקיץ. ואני הולכת על מראה ממש טבעי. כאילו, אני לא רוצה לראות מאוד מאופרת, אני גם רוצה שזה יהיה מאוד ידידותי למשקפיים, אז אני ממש לא הולכת לשים פה בכלל איפור. אני מצאתי שזה מה שעובד בשבילי הכי טוב. אז אני שמה ממש איפה שיש לי את ה... איפה שאני הכי רוצה כזה להבהיר את האזור. ואני שמה כמובן בשני הצדדים. אני לא הולכת למשוך את זה הצידה. אני רוצה שברוב המקומות יראו בעצם את האור שלי. זה גם קונסילר עם כיסוי בינוני כזה, הוא לא כיסוי מלא. אז זה ממש עובד טוב למטרה הזאת. ואני שמה פה באזור שמסביב לאף שלי, כי יש לי שם אדמומיות, כמו שיש להרבה אנשים. ואני שמה טיפ טיפה על הסנטר, כי זה מקום שנוטה לקבל כזה, לא יודעת, גוון אור לא אחיד אצלי. וגם פה, אני לא יודעת אם אתן יכולות לראות, אבל יש לי סוג של פיגמנטציה כזאת. גם בצד השני יש לי משהו די דומה, זה כאילו מין משהו לא ברור. קיצר, עכשיו אני גם אשתמש בזה כדי ממש לחסות כזה... נקודות ספציפיות שאני מרגישה שאני רוצה לחסות. כדי לטשטש את הקונסילר אני אשתמש במברשת הרגילה שלי, שזה הסקלפטינג ברש של ריל טקניקס, ולפודרה אני אשתמש במברשת הזאת של ג'ופיס פלייס שהגיעה בסט סגול, וזאת המברשת מספר 1 מתוך הסט. אז אני תמיד אתחיל איפה שאני רוצה הכי פחות כיסוי, כי ככל שקונסילר יושב על הפנים יותר זמן, ככה הוא בעצם כזה מתקבע בצורה מרוכזת איפה שהנחתי אותו. זה גם עלול טיפה להקשות על הטשטוש, אבל אני גם ככה שמה אותו במקומות יחסית מרוכזים, אז אני לא חוששת כל כך מקטמיות. זה גם קונסילר שהוא מאוד מאוד בגוון שלי תכלס. לא יודעת אם אמרתי, אבל זה הגוון הכי בהיר שיש להם, לפחות בתקופה שקניתי אותו זה הגוון הכי בהיר, אני לא יודעת, זה היה לפני יותר משנה. אני תמיד גם מטשטשת קצת מסביב לאיפה שהנחתי, כדי שזה בעצם יתמזג טוב יותר עם גוון האור שלי. אני ממשיכה לאזורים שמסביב לאף, ותשימו לב שאני עושה את זה יחסית בתפיחות, אני לא מנסה לגרור את זה לעוד מקומות, אני מנסה שזה מאוד יישאר דווקא איפה ששמתי אותו. אני ממש מקווה שאתן רחוקות מדי בשביל לראות את השפם שלי. כן, הגיע הזמן. כשאני מסיימת מסביב לאף עם מה שנשאר לי על המברשת, אני גם שמה טיפה על קצה האף, כי אני מרגישה שזה אזור שהוא כאילו נוטט, גם טיפה לאדמומיות בדומה לאזור שמסביב, אבל אני לא רוצה שאשכרה יהיה עליו ריכוז של חומר שהוא יחסה את הנמשים שלי נניח, או ייראה כמו ריכוז של חומר. כאילו זה לא אדמומיות באותה רמה שיש מסביב לאף. ועכשיו אני אעבור לעיניים. אז כרגיל אני אעשה עין-עין, ואני ממש אנסה לא להגיע לאזור פה איפה שהמשקפיים שלי, אפילו שהוא כן קצת אדמומי, אבל אני מגלה שבמהלך היום אני מעדיפה שלא יהיה לי שם איפור בכלל, מאשר שיהיה לי שם איפור שימרח על ידי המשקפיים. אני תמיד עושה את הפרצוף הזה, כדי למתוח את האזור, להחליק את כל הקמטוטים, ומיד איך שאני מסיימת, אני לוקחת את הפודרה, ומקבעת. עכשיו אני אקח עוד קצת פודרה ובעצם אקבע את כל האזורים האלה, כי אני לא הולכת להשתמש בעוד מוצרי קרם. חוץ מזה, אני תמיד דואגת לשים איזושהי שכבה קטנה של פודרה
על כל הפנים, כי אני עכשיו הולכת לשים הילייטר ולשים ברונזר ולשים סומק, ואני רוצה שהם יתשתשו היטב. אני עוברת לברונזר ואני הולכת להשתמש בקונטור הזה בגוון 3 של יאנה פרוביז, שקיבלתי בקופסת ההפתעות שלה. אני לא זוכרת איך היא קרה לזה, אבל ככה אני אקרא לזה מעכשיו. ואני הולכת להשתמש במברשת הכי פלאפית שיש לי, זאת מברשת שיר בלש של אקוטולס. שיר, כלומר, היא מלכתחילה אמורה לעשות איזשהו משהו מאוד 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 שקוף, הנחה מאוד שקופה, שזה מה שאני רוצה, בגלל שגוון 3 הוא לא הגוון שלי. ואני אמרתי את זה כבר, את הכל בסקירה, אבל אני משתמשת בזה, וואי, זה פודרתי בטירוף, אני משתמש בזה כברונזר, אפילו שזה כביכול אמור להיות קונטור, כי זה קונטור שהוא נועד לנשים שהן כהות ממני, וככזה הגוון שלו יהיה יותר חם מגוון קונטור שנועד לאור שלי. ככל שהאור יותר בהיר, ככה בעצם האפרוריות הזאת של הקונטור היא יכולה להיות יותר אפורה, וככל שהאור יותר כהה, זה בעצם ייראה כמו אבק קונטור, וצריך להכניס קצת יותר חום וקצת יותר פיגמנט. אז מהבחינה הזאת, המוצר הזה הוא מאוד מאוד מוצלח, כי כאילו למישהו מיועד, הוא אכן יהיה קונטור, אבל עליי הוא יהיה ברונזר, ואני ממש בונה אותו הכי הכי בעדינות בעולם, כי הוא כהלי והוא פיגמנטי, ואני לא רוצה להיות עם כזה, אתן יודעות, כאילו ממש סימון של איפה שמתי אותו. הוא כן מתשתש נורא יפה, ונורא בקלות, אבל החיסרון היחיד זה שזה פשוט לא הגוון שלי. כשאני מכניסה איזשהו גוון לפנים, אז אני רוצה שהוא יהיה בעוד מקומות ולא רק במקום אחד. אני לא רוצה שיהיה לי פה פס, אני רוצה בעצם שהדבר הזה ימשיך קצת ויראה כמה שיותר טבעי. אני גם כן שמה קצת על האף, כי שוב, אני רוצה שזה, כאילו א', אני מוצאת את זה מאוד חמוד ומקסים, ובית, אני מרגישה שזה נותן איזשהו משהו שהוא יותר טבעי כזה לכל הלוק הזה. אז אני הולכת לקחת את הסומק הזה של אסנס. זה סומק שאני מנסה לסיים כבר איזה נצח. הוא כאילו, כנראה שהוא דחוס נורא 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 חזק בתוך הפן. כי אפילו אני רואה כאילו את הפאטרן עליו עדיין שהיה לו במקור. עכשיו הוא עדיין פיגמנטי, כאילו אני שמה אותו והוא תופס על המברשת שלי ו... זה תכלס איזשהו גוון כזה ורוד, מין סוג של הכי מושלם סלש טבעי עליי, כאילו זה מין גוון של הסמכה. בעצם המקום הראשון שבו אני מניחה את זה, שם יהיה הריכוז הכי גבוה של חומר. אז כשאני עושה כאילו את הדבר הזה, אני לא מפזרת כמות היסטרית של חומר. יש לי פה תמיד את הדבר הזה, כתם שקע מוזר הזה, שתמיד רואים אותו בטירוף במצלמה, וכאילו מרגישה שבחיים האמיתיים לא, אבל תמיד שאני עורכת את עצמי הזה. מרגיש לי נורא, לא יודעת, מרגיש לי נורא בולט. ותודה על המקרר שלי שהחליט לקרר ברגע זה. אני כאילו, אני כל כך רוצה כבר שיהיה פן במוצר הזה. אני מרגישה כאילו אני אמות לפני שזה יקרה, באמת. אני אמות מסיבה טובה כאילו, מקרה שזה לא היה ברור. להיילייט, אני הולכת להשתמש בהיילייט חדש שיש לי, שקניתי עכשיו בינואר, קניתי בקיקו. זה מוזר שקניתי את זה בינואר, כי זה השאריות כזה של הקולקציית קיץ. אני די בטוחה שכבר מאוד קשה להשיג את זה. אני אעשה לכם איזשהו סוואץ', זה כאילו, אני לא יודעת כמה תוכלו לראות את זה במצלמה, אבל קודם כל זה צהוב, זה כזה זהב צהוב, אבל הוא פשוט שקוף לגמרי על האור שלי עד שהאור פוגע בו, וזה, ואם אתן פה זמן מה, אז אתן יודעות שזה כאילו הג'ם שלי, הילייטר, שלא רואים אותו בכלל בכלל על האור, ואז כאילו ש... האור פוגע בו, הוא כזה, רואים את הברק הזה, ובהיילייטרים בגוון הזה, כאילו שהם יותר זהב, מאוד קשה למצוא אותם בלי בסיס נורא נורא, שהוא יותר כהה בעצם מהאור שלי. אז בעצם ככה זה נראה בתוך הפן, מין שיש, זה הפורמולה האפויה שלהם, שאני כאילו מכורה אליה, יש לי סומק שלהם בפורמולה הזאת, וזה פשוט, וואו, אני כל כך כל כך בקטע של הדבר הזה. אז אני מקווה שאפשר לראות, אבל זה... פשוט צבע מהמם, וזו המברשת של קולורפופ F5. אני תמיד עושה את זה בתנועות סיבוביות, כי אני רוצה בעצם להמיס את זה לתוך האור, לתוך כל האזור הזה, אני לא רוצה שיהיה לי פס. גם אוהבת לשים על הקשת של השפה, על גשר האף, ומה שנשאר אני שמה בקצה של האף. מה שנשאר. רק כאילו טבלתי את האף שלי בהיילייטר, אבל לא אכפת לי, אני בסדר, אני בקטע. אני גם לוקחת כן את המברשת הפלאפית הזאת,
ושמה את זה באזור פה של הזווית הפנימית של העין, שזה גם מאוד האזור כזה ששמנו בו את הקונסילר, וזה רק ייתן הערה נוספת לאזור הזה. יש לי עיניים שקועות, כמו שאתם רואות, כאילו הסקין עצמו נראה מאוד מאוד טבעי, לפחות ככה אני מרגישה וחושבת. עדיין רואים כזה את הטקסטורה של האור שלי, את הנמשים שלי, רואים, כאילו רואים הכל, אבל עדיין הוא נראה יותר טוב מאיך שהוא נראה לפני ששמתי את האיפור. אז כאילו אני לא אומרת שזה לא נראה כמו איפור, אבל זה כאילו על הצד הטבעי, ואני סופר בקטע של הסקין הזה. איך אני אוהבת לעשות את זה. שונאת שהשיער שלי מאחורי האוזן. אוקיי, נמשיך לגבות. למעשה, לפני שנמשיך לגבות, אני הולכת לשים את הסטינג ספרי, סטינג מיסט של קט פון די, אהוב עליי, שהם עכשיו KVD ביוטי, קנדו, קנו אותם. כאילו זה כן היה מוב טוב, סך הכל להיפטר מהמחשפה המוזרה הזאת, אבל הם פשוט היו צריכים להישאר כזה קנדו ויגן ביוטי, או whatever, לא יודעת. טוב, אנחנו נעבור לגבות ולעיניים. בלוק הסופר יומיומי הזה, כל הדבר הזה, כל מה שעשיתי עד עכשיו, לוקח לי באמת, כאילו גג 5 דקות בבוקר, וזה, אם אני כאילו שומעת מוזיקה ובסבבה שלי, אני יכולה לעשות את זה כל כך כל כך מהר, את הצעדים האלה. כמובן שזה לוקח יותר זמן כשגם מסבירים, אז אתן יכולות להאשים את עצמכם, אם זה לקח לי יותר מ5 דקות, אבל זה כאילו לג'יט לוקח כל כך מעט זמן. אז עכשיו לגבות ולעיניים, אני אקרב אתכם. וופ וופ. too much. אם יש לי קצת יותר זמן, אני אשתמש בג'ל הגבות, כי אני מוצאת שאני ממש מצליחה לעשות כזה שערות, ושזה יראה קצת יותר טבעי. אבל בימים שאני ממהרת, אז אני משתמשת בעיפרון לגבות, וזה ספציפית של קולורפופ, בגוון החום כהה שלהם, black and brown. אני כאילו מין מעריכה פה את הקצה של הגבה, כי הגבות שלי הולכות למטה באופן טבעי, אז אני מורטת את כל מה שמתחת למפלס הזה, אז אני בעצם מוסיפה לקצה, ופה למעלה אני הרבה פעמים אסרק את הגבות למטה. אני אוסיף כזה קצת גוון, ועם הנגיעה כאילו הכי עדינה בעולם, אני בעצם אסרטטת גם את הצד החיצוני, בעצם את הצד החיצוני בשני הצדדים, גם למעלה גם למטה. טיפה טיפה ממלאת. אני לא אוהבת שרואים כאילו את הגוון של העיפרון, כי הוא קצת יותר מדי חם יחסית לגוון האור שלי. לא יודעת. אני לא הכי בקטע של עפרונות לגבות, ככה אני מגלה, אבל זה כן הכי מהיר. ואני לא הולכת לשים לזה ג'ל או משהו כזה, כי תכלס לא מצאתי ג'ל שבאמת מחזיק את הגבות שלי למעלה. אם אתן רוצות לייעץ לי לגבי ג'ל, אני ממש אשמח, אבל סתם שתדעו שניסיתי כזה soap brows, ניסיתי לשים עליהן סבון, בעוד שזה אכן מה שמחזיק אותן יחסית הכי טוב, זה כאילו פשוט לא כזה עמיד עליי, אני לא יודעת, זה מרגיש לי מאוד דביק, אני צריכה לשים הרבה, יש לי הרבה שיער בגבות, שזה כזה מן הסתם דבר טוב, אבל אין, אני פשוט, אני, זה נהיה בלגן. אז לעיניים שלי, אני בעצם רוצה לתת להן איזושהי הדגשה, ואני הולכת לעשות את זה עם מוצר אחד. זה יכול להיות כל מוצר, זה יכול להיות צללית, זה יכול להיות עיפרון עיניים, זה יכול להיות צללית קרם, זה יכול להיות ליינר ג'ל, זה יכול להיות מלא דברים תכל'ס, זה יכול להיות גם העיפרון לגבות ההוא, אבל מה שאני משתמשת זה ה-Long Lasting Eyeshadow Stick של קיקו, בגוון השחור, לא סגורה על איזה מספר זה, קיצר זה השחור. ואני אוהבת את המוצר הזה בגלל שיש לי הרבה זמן כזה לשחק איתו, להזיז אותו. זו פורמולה ממש טובה, קיצר. ואני הולכת לבנות את זה בשלבים, אבל אני יודעת את המיקום הראשוני שאני רוצה שזה יהיה, וזה מעל הקו הריסים שלי, העליון, ומתחת לקו הריסים התחתון. קו הריסים התחתון זה יהיה שליש, וקו הריסים העליון זה יהיה חצי. ואז ישר, אני לא עושה את שתי העיניים ביחד, ישר אני מתחילה לדחוף את זה עם המברשת שלי החוצה, לטשטש את זה. כשאני אומרת החוצה, אני בעצם לוקחת את הקצה וגוררת את זה החוצה כיוון הרקות. עכשיו זה בהתחלה נראה טיפה מבולגן, צריך ממש לאבד את זה. ובכוונה שמתי בשליש בקו הריסים התחתון, כי בגלל שאני בעצם מזיזה את זה, זה כן הגיע לחצי. בעצם בקו הריסים העליון אני רוצה שזה יגיע ממש עד פנימה, כמובן עם טשטוש מסוים, ובקו הריסים התחתון אני רוצה שזה יגיע עד החצי.
קצת שזה מה שנותן לי את התוצאה שאני הכי אוהבת על עצמי. כל אחת תמצא את הדיוק שלה באיפה היא מעדיפה את זה. עכשיו זה כאילו די משוגע. שמתי כנראה קצת יותר ממה שאני רגילה. ועכשיו אני בעצם אעשה שכבה שנייה וכנראה אחרונה, ואני רק אוסיף ממש על קו הריסים, די באותו מקום ששמתי בהתחלה. אני אקהה איפה שאני מרגישה שצריך להקהות, ואני אטשטש, אבל הפעם קצת פחות. ומבחינתי, אפילו שזה נראה כזה מבולגן קצת, זה מה שאני אוהבת בלוק הזה. תכלס, אם יש לי ממש מעט זמן לעשות איפור, ובא לי לעשות איפור עיניים, שלא כל בוקר בא לי, לא כל יום בא לי, אבל אם בא לי לעשות איפור עיניים, אז זה כנראה מה שאני אעשה. זהו, משהו כזה. עכשיו, אל תיבהלו אם זה כמו אצלי נכנס לקריס, כאילו לכפל של העין, ויש מצב שזה יעשה את זה גם במהלך היום, אבל זה לוק שהוא כזה קצת מסי, קצת... לא יודעת, זה הקסם של הדבר הזה, כאילו, אני פשוט מרגישה כמו בוס, כמו badass bitch, שזה מה שאני רוצה להרגיש כל יום בחיי. נשים קצת מסקרה, אני משתמשת כרגיל בלאש פרינסס. שוקר של אסנס. אני לא אגל ריסים, כי בימים שאין לי זמן לנשום, אין לי זמן לישון מספיק, תהיו בטוחות שאין לי זמן לאגל ריסים. תמיד עושה ריסים תחתונים קודם. לא זוכרת ממי למדתי את זה, אבל זה פאקינג טיפ מנצח. ואני אפילו לא טובלת חזרה בתוך הטיובה. טיובה, איזה מילה של זקנים? בתוך הטיובה, אני מאמצת, של המסקרה. אני לא. אני רוצה לוק יחסית פלאפי, וזאת מסקרה שאם היא רטובה מדי, כאילו אם זה כזה הישר מהטיובה, אז אני לא יודעת למה זה נשמע לי מוזר. זה מה שאומרים, זו המילה, אני לא מצליחה, שפופרת, לא יודעת. קיצר, אם אני טובלת וישר שמה על הריסים, אז זה כאילו קצת רטוב מדי, וזה קצת נהיה too much, יותר מדי דרמטי כזה. אני אוהבת ביום-יום שהם כזה יותר פלאפי. ואם אני זהירה, אז אני יכולה להגיע ללוק הזה עם המסקרה הזאת. אם אני לא זהירה, ואם אני יהירה וטובלת את זה, ואז ישר שמה, אז אני מגיעה ללוק שהוא פחות פלאפי ממה שאני רוצה. זהו, אני אתן לזה כזה להתייבש לפני שאני אנקה, אז בזמן הזה בואו נשים אודם. אז לאודם אני אקח גם רכישה מאותו סבב בקיקו, זה גוון 20 מה-Unlimited Stylo. עכשיו, אני לא יודעת אם אתן פה מספיק זמן כדי להכיר את ההול המטורף שעשיתי ב-2018 כשהייתי ברומא, אבל קניתי גוון אחר של זה, שהוא כאילו כל כך אני משתמשת בו, והוא כל הזמן בתיק שלי, שהוא שחוק, אני כבר לא זוכרת איזה גוון. בסרטון הוא, כאילו אמרתי, אני חושבת איזה גוון, אז טכנית אני יכולה לבדוק, אבל לא מספיק אכפת לי. קיצר, זה גוון שהוא יותר כזה קרנברי, אני ממש בקטע של הגוונים האלה עכשיו, אני לא יודעת למה. סתם, אני יודעת, ראיתי את טאטי שמה אחד כזה, וממש התחשק לי. ומה שיפה בזה זה שזה נורא עמיד, הסוג הספציפי הזה. אי אפשר באמת לדבר וגם עושים. הטריק שלי לגבי השפתון הזה, זה כשאני נותנת לו להתייבש, אני טיפה תפחת. זה לוקח את מה ש... את השאריות, וטיפה מאחד את הגוון. זה גם נותן לזה לוק קצת יותר טבעי, כי זה באמת נורא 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 עמיד. אז זה הלוק בעצם, שזה לוק יומיומי של בוסית קולית, שנראית כאילו יש לה זמן, אבל אין לה זמן, ולא ברור כזה. זה מאוד מאופר, אבל מצד שני אפשר לשים הילייטר הרבה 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 יותר יומיומי. לשים אודם ניוד, לא להדגיש כל כך את הגבות, אפשר לשים ממש פחות מהשחור, או להשתמש בחום, או כאילו, זה לוק שאפשר להתאים אותו עם כל צבע שפתיים, סלש עם כל גוון בעיניים, וממש להפוך אותו ליותר דרמטי, כמו שאני עשיתי עכשיו, היום, בלי להתכוון, או לפחות דרמטי, או פשוט כל יום לשים אותו ולראות מה, איזה כיוון הוא רוצה לקחת. בגלל שלפעמים לאיפור יש חיים משלו. אז אני מקווה שנהנתן מהמדריך הזה שהוא קצת גלמי יומיומי. נראה לי שככה נקרא לזה, גלם יומיומי. כן, אני מרגישה טוב לגבי זה. קיצר, אני מקווה שנהנתן מהגלם היומיומי שלי. אם כן, אז תכתבו לי בתגובות. מה אהבתן? מה חשבתן? האם אתן הולכות לנסות את זה? האם יש לכן את הצלליות סטיק המופלאות של קיקו? וגם תגידו לי אם קניתם משהו מהקולקציה הזאת, כי זה הדבר היחיד שקניתי ואני סופר מרוצה ממנו ופתאום בא לי הכל, אבל כאילו מצד שני אני לא הולכת לקנות את הכל.
מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון, אם נהנתם תעשו לו לייק, זה תמיד מאוד עוזר לי, ואם אתן עדיין לא רשומות, אז בבקשה, ירשמו, עכשיו זה זמן מעולה. זהו, נתראה בסרטון הבא. תראו, לא משאיר, נכון? לא משאיר, לא משאיר סימן, סוג של, טוב, זה צריך עוד שנייה. ביי!